שלום, נעים מאוד, לי קוראים אלעד, היום אני הולך לדבר איתכם על משהו שהוא בדרך כלל זר מאוד למנהלים, עומס. אני יודע שרובכם מבלים רוב שעות היום בים ובקריאה של ספרים, ואני הולך לדבר על המנהלים הספורים שיש להם יום עמוס. אז יום עמוס ומנהלים שבעצם אף פעם לא גומרים את התפקיד ועובדים 12 שעות ביום ופתחו עסק בשביל שהעסק יעבוד בשבילם, בסוף הם עובדים בשביל העסק כל החיים. זה אני קורא לזה מישהו שהוא עובד בעסק של עצמו, ויש לזה סיבה. אם אתם רוצים לדעת, אז זה כרגע מוגש בשבילכם. כשאנחנו מסתכלים על עסק, עסק נמצא בהתמודדות מתמדת. אבל אם המנהל לא יודע לעצור לרגע ולחשוב איך הוא הולך לארגן את הפעילות הזאת, הוא יישאר בעצם בהתמודדות הזאת לכל החיים. והתוצר הסופי של התמודדות הוא תביעה וקריאה תחת העומס, והתוצר הסופי של התארגנות הוא חופש. אבל אם אתם רוצים להגיע לשם, אתם צריכים לשאול את עצמכם כמה שאלות ולדעת שיש לכם איזושהי דרך לעשות ואיזושהי עבודה שאתם צריכים להתחיל איתה. כמה נהלים כתובים בעסק שלכם? כמה באמת העסק שלכם מוגדר? האם יש לכם איזשהו לוח, פשוט מאוד, שמגדיר מה התפקידים של כל עובד בעסק? למי כל אחד כפוף? למי כל אחד אחראי? לכל דבר כזה, האם יש נוהל כתוב? האם יש הגדרה ברורה? איך זה צריך לעשות? אם אתם מתפלים שאף אחד לא יכול להחליף אתכם במשהו, או שיש משהו בעסק שאתם עושים אותו הכי טוב, אני תמיד שומע מנהלים, אף אחד לא יכול להחליף אותי כי אני עושה את זה הכי טוב, ואם אני אתן את זה לאחד העובדים שלי, זה אף פעם לא יצא כמו שאני עושה. אני בטוח שאתם יודעים על מה אני מדבר. זה קורה רק בגלל דבר אחד. אי פעם ישבתם וכתבתם באמת את כל מה שאתם עושים? הגדרתם איך זה צריך לעשות? טיפלתם בכל אסוציאציה או בכל וריאציה של מקרה שיכולה להיות? עד שלא תעשו את זה, לא באמת תוכלו להוריש את התפקיד שאתם עושים היום למישהו אחר. אל תיקחו את הכל, קחו חלק, תחליטו על תפקיד מסוים שאתם מחליטים להעביר אותו, אישור חשבונות לספקים. במקום שאתם תעברו על כל החשבוניות, אולי תגדירו פעם אחת מה עושים ואיך בודקים ותיתנו את זה לאחד העובדים. ואל תלמדו את העובד. אל תסבירו לו בעל פה איך לעשות את זה, כי מה שקורה ברגע שתפטרו את אותו עובד, תצטרכו ללמד עובד חדש. והבעיה כשמלמדים בשיטה כזאת מאב לבן, לא תמיד מלמדים הכל. שוכחים פה משהו קטן ושם משהו קטן, ואתם יודעים מתי זה מתגלה. רק שיש טעות. אם אתה כותב את הכל במקסימום שאתה רואה שאם היה חסר משהו, אתה פשוט הולך ומוסיף את זה. נכון, זה עבודה, זה משעמם, אבל ברגע שאתה עושה את זה, זה הנכס הכי יקר שלך. אם אתם רוצים לדעת מה סוד ההצלחה של רשתות מאוד מאוד גדולות, כמו לדוגמה מקדונלדס, זה שכשאתה פותח סניף מקדונלדס, אתה מקבל ספר שמגדיר כל שלב. כמה זמן צריך להוציא את העגבנייה מהמקרר לפני שחותכים אותה? וזה הדרך לשכפל הצלחה, לשכפל תפקיד, לשכפל עסק, לפתוח סניפים בכל העולם. אז אם אתם רוצים להיות בעלי עסק, בעלי רשת, ולהיות הצלחה משגשגת, תתחילו לבדוק מה אתם לא כותבים, מה אתם לא מתעדים, ותבינו למה זה נשאר אצלכם. נתראה בטיפ הבא.